כולנו פה, של ההיסטוריה, מול בית הכנסת, פרת אגו. אני חושב שזה פרה סומר או פרה נפילת ידיים. לא, לא, קצת, קצת. זה בסוף. אונו זה לא פרסונה זה לבית הכנסת, מנדרון, הונגוי. פעם הצלתי, אונו זה לא סברכי, שביו, זיכו, זה לא נצבי, עולם כה את רשות הרבים הפועל. אין בית הכנסת רשות היחיד. שקר קוסט את רשות הרבים הרשות היחיד, את פרוויציון דה לתורה, את איסיר הגוי, את זה רבנן, שבות, זה איסור דור הייתה, את הפרוויזון, כתה הפרוויצה. והנה אותו הדיחו, נו, פולנקו נועץ רשות הרבים, פולקנו, פולקי סיגון על אפרים זם המרגליות, התאמין סיגון החדוניש, אייפ אין פולנקו קאז'ס לסם סרדו. וזה אונו סרדו, קונסידרטור סרדו, סדיבו חבר חדוניש, אסקריביו האם, תודוסו סוידדס גרנדס דה מונדו, הכרכים הגדולים שבעולם, נו את רשות הרבים. זה דס קרמלי. דס קרמלי, עיתון זה דס דאונן, שבוד דה שבוד, המקום מצווה, באמת איזו. עשיתי לכל אותו. אז יכול להיות שזה עושה את האופיניון. הנה, רבו שפיינשטיין דיחו, דה נובה זוב, את רשות הרבים, נו את זה פתור, את הידיה. ומוצ'ו ככה נמצאת לירון קוצה את הידיה. זה זה עשתה אין דות אופיניונת. זה עשתה איזה פרמיסטוס, זה עשתה קורקטון לא, וזה מנה, זה לא דות אופיניונת. זה לא דירחו, איזה פועד הרגלר את האסונטו מוי פאסי. שסטט פדיר גוי, זה סקר לה אגווה, זה לה תיאנדה, היא פסר רשות הרבים, עשה לבית הכנסת, סין פרר, זה נקרא נורד את הצונטו את רשות היחיד, הרשות היחיד, דרך רשות הרבים. שימו להוריד דו עברה באימון שפותקים והלכה, את רומת. רשות היחיד רשות הרבים, זה הורייתה. רשות היחיד, הרשות היחיד, סין פרר אין המדיו, את רבנן. עם כל היזיסיר לגוי, את שבות, זה שבות, פורקס שבות, יואר מנטה, זה העידוד התמיין בקרמלית, תלמו שבות, שבות, חצי שבות, אי מצווה. טוב, סכונטו, איפה זה יותר מסביר? לא, אני לא יכול, אני שבוע, אין פה אותם, כזה הפרה, אני פה אותם. יאללה דיחו, זה עוד שפה. הוא עושה דיחו מיין, כאן זה עסק הקרה, אין פה אין הפרה, זאת אומרת, זה עושה, בדיוק מיין. איזה את הפורמה כנגידה? זה פרובלמה כי יהיה פסוק. אבל פרומנות פה פטורו, וזאת השם, היה רגלו ויהיה יפה סלפוריה. זה דינרו כמו שלא דעה הוא לא. לא, כי לא פרק. אבל דינרו כזה עשי. זה, לא עושה כזה. אה, אתה בגרון? איזה רציאת הקונוסידו? זה רציאת הקונוסידו? זה רציאת הקונוסידו? רידה, הוא לא פרסונה שפועה בקציונת? המחיקו, המחיקו מיסנו, ג'ונס יפה, החרדין זולוכים. דיו האי און אלפנטה, אתה יודע כאיזה אלפנטה? פיל. ואת המיין און? צ'אנגו. צ'אנגו, קופמונו. כן, איסו? קסו. תומון, לא תומון המענו, פרודיחו ברוך אתה השם במלך העולם, נשנה עבריות. אז היא איסו את הפרסונות. אלא אני לא אפשר לנוחה, פרוי קיר צדאפת פוקר את עיני הרויות. יכולת להתקליף על הגמרא, אונה בסדה דבר צ'אנגו, עובר אל פנצה, ניתן לסילה ברכה. עתיד יכולה. יש לו פה כל נון קרדיונוביו, פרסונה דניסת לברכה. אבל נראה, קונטסטר לו אותו, לא ראינו, אינה ראיה, נוביו, את פרולה מסוריה, לא יש פרולה דרכה. כי אין, כי אין הרצון, זה לא זו. Él había visto antes otra vez en otro zoológico en el Pan. Seguro, no es primera vez en la vida. No es primera vez en la vida. 30 días. ¿Quién tiene razón? ¿Necesita decir la baja o necesita decir la baja? Entonces, aquí hay dos opiniones. Hay una opinión como a Shulchan Aruj, simple. Usted una vez vio el elefante, una vez vio
Chango no necesita decir toda la vida. Una vez, la primera vez en la vida antes de decir, más no necesita decir toda la vida. Pero ahorita llegó a la revista de la, del mes anterior, no de Elul, de Av, ahí está una persona, un jajá muy fuerte, que trajo muchas pruebas, de cada 30 días necesita decir a Bajal, se me abrió. Yo, Rax, solamente digo, no checo, no investigo, la prueba está muy bonita, puede ser, tiene razón. Entonces, en este caso, si esa persona que dijo la Baraja vio también la revista, entonces tiene un apoyo muy fuerte, está ahí de cada mes de la Baraja. Pero sí, entonces aquí tenemos dos opiniones, hay opinión que dice de puede decir la Baraja, uno de no decir. Por lo menos, contestar amén, se me da y contestar amén, porque sí. Opinión de... ¿Con Shem un Malchut? Shem un Malchut. Pero si me problema es, de esta persona, la prueba es que el trajo de es, según la Shulchan Aruch, se dice la Baraja. Según la Shulchan Aruch, se dice la Baraja. Hay otras opiniones, dice Marana Hida, usted hacer igual con la Shulchan Aruch, no considera la Shulchan Aruch y puede apoyar la Shulchan Aruch. Nunca dijo, ya puede decir la siguiente vez y ya no volverá a decir después. Alguien primero en la vida, pero es en la vida. Sí, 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 s